היי לכולם, נמסטה, ברוך הבא לעוד שיעור של יוגה שרנם, הערוץ שהוא מרחב בטוח של שקט בו אתם יכולים למצוא את היוגה שנמצאת בלב. אז היום אנחנו כאן כדי לחגוג את השנה החדשה בשיעור מיוחד לראש השנה. אז כמו שביוגה אנחנו מתהפכים בכל מיני תנוחות מסוימות, כך גם בחיים יש כל מיני תהפוכות, והיוגה עוזרת לנו ללמוד איך לשמור את הלב שלנו יציב. אז היום אנחנו נתרגל רצף אנרגטי וכיפי, שבסופו של דבר אנחנו נכין את הגוף לאפשרות של עמידת ראש. אתם לא חייבים לעשות עמידת ראש אם אתם מרגישים לא מוכנים, התרגול באמת מותאם לכולם, ועצם ההכנה מביאה איתה הרבה תועלת. אז בואו נתחיל. ניקח רגע אחד לעצום את העיניים, ולקחת 3 נשימות עמוקות פנימה והחוצה דרך האף. לנשום עמוק אל הבטן, ועם הנשיפה לתת לכל המתח להשתחרר. בשאיפה להתארך ולצמוח עם עמוד השדרה, ועם הנשיפה להרפות את הכתפיים ולהשתרש עם עצמות הישיבה אל המזרון. עוד נשימה עמוקה פנימה, ונשיפה ארוכה החוצה. נביא את הסנטר אל החזה, ונטה את הראש אל צד ימין בשאיפה הבאה, ועם הנשיפה נשלח את הראש אחורה לצד שמאל וחזרה כלפי מטה, ועוד שאיפה לימין ולאחור, שאיפה לשמאל וחזרה, ועוד סיבוב אחד לימין וחזרה כלפי מטה, ומכאן 3 סיבובים לצד שמאל, שאיפה וסיבוב לימין. אינהל, שאיפה לשמאל ושאיפה לאחור, לימין וחזרה, ועוד סיבוב אחד. יפה. עם הנשימה הבאה נרים את הזרועות מעבר לראש ונתארך כלפי מעלה. תרגישו את האנרגיה בגוף מטפסת מעצם הזנב עד קצות האצבעות. נסובב את המפרקים לכיוון אחד ולכיוון הנגדי. וכשתהיו מוכנים בנשיפה הבאה נניח את הידיים אל המזרון ונעבור מכאן ל6. נניח את הברכיים אל המזרון ונפתח את הידיים לרוחב הכתפיים. ונתחיל לעגל את הגב ולהוציא את האוויר החוצה, להביא את הסנטר אל החזה ולהביט פנימה. ועם השאיפה נרפה את הבטן כלפי מטה, נפתח את בית החזה ונרים את הראש, נביט קדימה. עם הנשיפה נוציא את האוויר ונעגל את הגב. עם השאיפה פנימה נפתח את החזה ונקשיב. עוד סיבוב בקצב שלכם. נחזור לעגל את הגב ולנעוץ את כפות הרגליים. ניישר את רגל ימין לאחור ונלחץ את העקב הימני כלפי מטה ונחזיק כאן שאיפה עמוקה פנימה. ועם הנשיפה נניח את העקב הימני אל המזרון ונפרוס את יד ימין כלפי מעלה. קחו רגע לפתוח את החזה, לנשום אל הבטן, להביט לכיוון כף יד ימין, ובנשיפה הבאה נמתח את היד הימנית קדימה לכיוון הראש ונרגיש את המתיחה לאורך הצד הימני של הגוף. עוד 3, 2, ועם הנשימה הבאה פנימה יד ימין מתרוממת, נביט חזרה לכיוון היד השמאלית וניקח את רגל ימין צעד אחד קדימה לקצה הקדמי של המזרון לטוויסט. אז נשאיר את יד שמאל על המזרון ונתחיל לפתוח את החזה קצת יותר גבוה כלפי מעלה. כשתהיו מוכנים יד שמאל מתנתקת מעל המזרון. נרים את הזרועות מעבר לראש ונפנה קדימה לכיוון תחילת המזרון כאן ונחזיק עוד 3, 2, תתחילו להביא את כפות הידיים יחד ולכופף את המרפקים ל90 מעלות.
אז שימו לב שהידיים לא צונחות יותר מדי נמוך, אנחנו רק רוצים לשמור את המרפקים כפופים ומעל הראש ולמשוך את הזרועות אחורה בזמן שאנחנו שולחים את החזה קדימה, ולאט לאט נתחיל לתת לירך השמאלי לשקוע כלפי מטה. ברך הימנית יכולה לעבור קצת את הקרסול ואולי אפילו נרפה את גב כף הרגל. עם השאיפה נשלח את המבט כלפי מעלה. נשימה מלאה פנימה, ועם הנשיפה כשתהיו מוכנים לחזור ניישר את הידיים, ניישר את הרגל הימנית, ננעץ את כף רגל שמאל על המזרון ונניח את הידיים לרגע כלפי מטה. ננסה להביא את הרגל הימנית לפלקס וליישר את הברך כמה שניתן, היא לא חייבת להיות ישרה עד הסוף, רק מה שאתם מצליחים כאן, ולתת לגוף רגע אחד להירגע. בנשימה הבאה נכופף את ברך ימין וניקח את היד הימנית סביב הברך ונחזיר את רגל ימין חזרה לקצה האחורי של המזרון. כשתהיו מוכנים מכאן ניישר את רגל שמאל הפעם ונלחץ את העקב השמאלי כלפי מטה. עוד 3, 2, ועם הנשיפה נניח את העקב אל המזרון, יד שמאל עולה מעבר לראש, נביט לכיוון התקרה ונחזיק עם השאיפה פנימה, ועם הנשיפה נמתח את היד השמאלית לכיוון הקודקוד וננשום לאורך צד שמאל. כשתהיו מוכנים לחזור, נרים את היד השמאלית בחזרה למעלה, נביט חזרה אל המזרון, ומכאן קחו את הרגל השמאלית צעד אחד לקצה הקדמי של המזרון. ננעץ את כף הרגל הימנית אל המזרון ונרים את יד ימין עם השאיפה. ידיים עולות ונפגשות יחד מעבר לראש, נביט קדימה ונתחיל לכופף לאט את המרפקים ולנשום. ממש תנסו לדמיין כאילו שיש חוט או חבל שאתם מושכים עם הזרועות בזמן שהחזה בא קדימה, להרגיש את המקום שנוצר ממש בין הכתפיים, ממש מאחורי הלב. וכשתרגישו מוכנים מכאן, נסו לאפשר לירך הימני לשקוע קצת יותר נמוך כלפי מטה ואולי לפתוח קצת יותר את החזה ולהביט לכיוון התקרה. ועם הנשיפה הבאה נחזור בחזרה וניישר את הידיים ונניח אותן חזרה אל המזרון. נתחיל ליישר את הרגל השמאלית ולהרפות את פלג הגוף העליון כלפי מטה, למשוך את הכתפיים הרחק מהאוזניים ולהחזיק כאן עוד נשימה מלאה פנימה ונשיפה מלאה החוצה. נחזור לכופף את ברך שמאל ולקחת את היד השמאלית סביב הברך, ומכאן נחזיר את רגל שמאל בצעד אחד חזרה לאחור. אוקיי? ידיים משתרשות אל המזרון. כשתהיו מוכנים להתרומם מכאן בשאיפה הבאה, נרים את הברכיים לכלב מביט מטה וניתן לפלג הגוף העליון להתארך. נלחץ את הידיים אל המזרון, נתארך עם עמוד השדרה. קחו את הזמן לתת לגוף להיפתח. אתם לא חייבים להביא את העקבים ישר אל המזרון, אפשר לשמור את העקבים למעלה ואת הברכיים קצת כפופות בינתיים ולהתחיל לנוע בכל דרך שמרגישה טוב, לכופף ברך אחת, ליישר ברך נגדית, להביט מצד ימין אל צד שמאל, לשחרר את הכתפיים, להרפות את שרירי הפנים, שרירי הלסת והצוואר. כשתרגישו מוכנים מכאן, קחו עוד נשימה פנימה, מבט אל תחילת המזרון ונתחיל לקחת כמה צעדים קטנים קדימה אל כפות הידיים. נניח את הידיים אל הברכיים ונתרומם עם השאיפה חצי דרך לגב ישר, ארדה ותנסנה. עם הנשיפה נשחרר ועם השאיפה פנימה נתרומם לאט לעמידה חוליה אחר חוליה. ידיים עולות גבוה מעבר לראש עם השאיפה פנימה פה. ועם הנשיפה נחזיר את הידיים יחד חזרה אל הלב. ניקח מכאן 3 סיבובים של ברכות שמש. נרפה את הידיים לצדדים ובשאיפה פנימה ידיים עולות. עם הנשיפה החוצה נכופף את הברכיים ונמצא את הדרך חזרה אל המזרון. נשלח את רגל שמאל בצעד גדול לאחור ונכופף את הברך הימנית ממש מעל הקרסול. נחזיק לרגע אחד כאן וננסה ליישר את הגב, להרים את החזה וליצור קצת יותר מקום. נשתרש עם כפות הידיים
ומכאן נשלח את הרגל הימנית אחורה ישר לפלנק, או אולי פשוט להניח את שתי הברכיים על המזרון אם פלנק פוז כרגע מרגיש לכם אינטנסיבי מדי. אם אתם כן בפלנק, נסו להישאר כאן יחד איתי, לאסוף את הבטן והצלעות ולהרגיש את הידיים לוחצות פנימה אל המזרון. עוד נשימה עמוקה פה. עם הנשיפה הבאה נניח את הברכיים יחד אל המזרון ונניח את המרפקים אחד אחר השני לרגע כלפי מטה. נכניס את הבטן ונתחיל לעגל את הגב וליישר לאט את הברכיים עד שהאגן שוקע כלפי מטה, ומפה נשלח את החזה קדימה ונרים דרך קודקוד הראש כלפי מעלה. ניקח שאיפה עמוקה פה לספינקס, נרגישו את עמוד השדרה מתחיל להתעורר, נמשוך את הכתפיים אחורה, נשלח את החזה קדימה ונרים את הראש גבוה למעלה. ולאט נשחרר עם הנשיפה הבאה החוצה. קחו את הידיים שני צעדים חזרה אחורה, נתרומם ונכופף את הברכיים, ננעץ את כפות הרגליים אל המזרון וניישר את הברכיים בחזרה לכלב מביט מטה וניקח 3 נשימות עמוקות כאן. 1, 2, 3, העקבים עולים למעלה, נכופף את הברכיים, נביט קדימה וניקח כמה צעדים אל תחילת המזרון. שאיפה לגב ישר, ארבע אוטנסנה. נשיפה, נשחרר. שאיפה פנימה לאט, נתרומם, חוליה אחר חוליה, ידיים עולות מעבר לראש. נשיפה, קחו את הידיים יחד, חזרה אל הלב, נכופף את הברכיים ונחזור חזרה אל המזרון. נשלח את רגל ימין בצעד גדול לאחור ונכופף את ברך שמאל, ניישר את הגב עם השאיפה ונחזיק. עם הנשיפה צעד אחורה לפלנק או ברכיים אל המזרון. אינהל כאן. עם הנשיפה הבאה אפשר כמובן להניח את הברכיים בחזרה כמו שעשינו קודם, או אולי לרדת מכאן עד הסוף לצ'טורנגה, נסו לשמור את החזה יורד ראשון אל המזרון ואחר כך את הרגליים. כתפיים אחורה, ולקוברה הראשונה שלנו אנחנו פשוט נשאר כאן, נרגיש את המרפקים צמודים אל הגוף, נכווץ את שרירי הירכיים וננשום אל הבטן כדי להתרומם עם חזה והראש כלפי מעלה בלי ללחוץ חזק מדי אל הידיים. כשתהיו מוכנים לשחרר, ידיים יורדו, החזה צונח כלפי מטה, ניישר את הזרועות, ננעץ את כפות הרגליים אל המזרון, נחזור לדאון דוג. 3 נשימות. שאיפה, נתארך עם הגב. נשיפה, תנו לחזה לשקוע לכיוון הירכיים, תרפו את המשקל של הראש. שאיפה, פנימה נרגיש את עצם הזנב מזדקרת לכיוון התקרה. ונשיפה, נרפה את הכתפיים ואת שרירי הפנים. עם הנשימה הבאה נרים את העקבים, נכופף את הברכיים, נביט קדימה וניקח כמה צעדים לתחילת המזרון. שאיפה לגב ישר, נשיפה נשחרר. שאיפה, נתרומם ידיים מעבר לראש. ונשיפה, ידיים למרכז הלב. עוד סיבוב אחרון. ידיים נפתחות חזרה למעלה, שאיפה פנימה. אקסל אוטנסנה, ידיים למזרון. בפעם הזו ניקח 2 צעדים אחורה ישר לכלב מביט מטה. ובנשימה הבאה נרים את העקבים ונשלח את הכתפיים קדימה, נשמור את הבטן אסופה פנימה לפלנק. אופציה להניח את הברכיים אל המזרון כאן, או לרדת יחד איתי מפה ישר לצ'טורנגה. עם השאיפה נמשוך את הכתפיים אחורה, ואם אתם מרגישים מוכנים אולי להתרומם קצת יותר גבוה פעם, ליישר את הזרועות, לזכור לכווץ ירכיים, ללחוץ את כפות הידיים אל המזרון ולקחת נשימה מלאה כאן, לפתוח את החזה. רק אם הצוואר שלכם מרגיש בנוח אולי לשלוח את המבט לכיוון התקרה. ועם הנשיפה הבאה נחזור לכופף את הברכיים, ננעץ את כפות הרגליים אל המזרון, נתארך עם עמוד השדרה, נרפה את המשקל של הראש ונרים את הברכיים חזרה לדאון דוג. כלב מביט מטה, 3 נשימות עמוקות. פנימה והחוצה דרך האף.
1, 2, 3. העקבים עולים. נכופף את הברכיים, נביט קדימה, והפעם הזו קחו כמה צעדים או אולי קפיצה קטנה אל תחילת המזרון. עם השאיפה ניישר את הגב, ידיים אל הירכיים, מבט קדימה. let it go. נשיפה אוטנסנה. אינהל שאיפה, נתרומם לעמידה. נפתח את הזרועות מעבר לראש. אקסל סנטר, ידיים למרכז הלב. קחו רגע להירגע כאן. להרגיש את הנשימה החוזרת למרכז הגוף. ולשלב את האצבעות של הידיים אחת אל השנייה ולסובב את המפרקים בעדינות לכיוון אחד ולכיוון הנגדי. אוקיי. ולשחרר את הזרועות. נניח את הידיים אל המותן וניקח צעד אחד אחורה עם רגל ימין. נסובב את כף הרגל השמאלית פנימה ומכאן נמצא את עמידת הפיסוק שלנו. נפרוס את הזרועות לצדדים. ונפנה את כף רגל ימין לקצה האחורי של המזרון, נכופף את הברך הימנית מכאן לוויה ודרסנה 2, לוחם שני. אז שימו לב שהברך כפופה ממש מעל הקרסול, נלחץ גם את העקב השמאלי למזרון ונמצא את היציבות תוך כדי התנועה. נסובב את יד ימין כלפי מעלה, ניקח שאיפה פנימה ונמשוך את היד הימנית קדימה. עם הנשיפה נשען אחורה לריברס וורייר. נחזיק כאן, נשימה עמוקה. לאט בנשיפה נתרומם וניישר את רגל ימין, נשלח את היד הימנית קדימה ונניח אותה אל השוק הימני לטריקונסנה, תנוחת המשולש. תרגישו את הרגליים לוחצות אל הקרקע, נסובב לאט מתוך הבטן והצלעות ונביט לכיוון כף היד השמאלי. עוד שאיפה עמוקה פה. ועם הנשיפה הבאה נביט חזרה לרגל ימין, נכופף את הברך. נרים את יד ימין בחזרה למעלה, ומפה נסובב את כפות הידיים לכיוון התקרה, נרים את הזרועות מעבר לראש, ניישר את רגל ימין. נסובב את כף רגל ימין פנימה ונפנה את כף רגל שמאל לקצה השני. נכופף את הברך השמאלית ונפתח את הידיים לצדדים ללוחם שני, צד שמאל. שאיפה, נתארך עם הזרועות. כפות ידיים פונות כלפי מעלה. נמשוך את היד השמאלית קדימה ונחזיק. ועם הנשיפה נשען אחורה לריברס. עם השאיפה הבאה נתרומם בחזרה וניישר את רגל שמאל. נשלח את היד השמאלית קדימה וכלפי מטה לטריקונסנה משולש. נרים דרך הצלעות בצד ימין, נתארך עם היד הימנית. וכשתהיו מוכנים מכאן נחזור לכופף את ברך שמאל ולהתרומם בחזרה אל הלוחם. ידיים עולות מעבר לראש, שאיפה עמוקה פה. נסתובב חזרה אל תחילת המזרון. קחו את כפות הידיים יחד ואת רגל ימין בצעד אחד קדימה. נשחרר את הזרועות ונרים את הידיים בשאיפה מעבר לראש. עם הנשיפה נכופף את הברכיים ונחזור לאוטנסנה. תנו לעצמכם רגע אחד להירגע כאן. נשתרש עם כפות הידיים וניקח שני צעדים אחורה חזרה לכלב מביט מטה. שאיפה, עקבים עולים, נשלח את הכתפיים לפלנק. אתם יכולים להישאר כאן איתי או להניח את הברכיים אל המזרון. נחזיק שאיפה עמוקה ונשיפה, נשמור את המרפקים צמודים אל הגוף ונרד לאט עם הגוף למטה כיחידה אחת בשליטה. עם השאיפה נמשוך את הכתפיים אחורה וקחו את ההקשתה שלכם. אתם יכולים להישאר נמוך ולהתרומם לכאן או אולי ליישר את הידיים אם הגב מרגיש מוכן. לנשום פנימה ולהתארך, שאיפה עמוקה ונשיפה לאט נשחרר. עם השאיפה הבאה נתרומם ונכופף את הברכיים, ננעץ את כפות הרגליים אל המזרון
ונרים את הברכיים בחזרה למעלה. בפעם הזו אנחנו נראה אם נוכל להניח את המרפקים אחד אחר השני למזרון. אם זה קשה לכם מעמידה, אפשר תמיד להניח את הברכיים על המזרון ואז להניח את המרפקים. אוקיי? וכשאתם מרגישים יציבים מספיק, אז אתם מיישרים את הברכיים. זה מה שנקרא דולפין פוז, תנוחת הדולפין. דולפין זו חיה שמסמלת חוכמה, חופש, אינטליגנציה גבוהה, וזה כל מה שאנחנו רוצים לאחל לעצמנו לקראת השנה הבאה. אז קחו רגע לנשום את התכונות האלה של הדולפין אליכם. ותנו למשקל של הראש לרגע להירגע כלפי מטה עד שתראו את כפות הרגליים שלכם. אם זה מאוד אינטנסיבי אפשר להישאר כאן כמה נשימות ולנוח, להניח את הברכיים על המזרון. אם אתם מרגישים חזקים ויציבים מספיק, אולי נוכל להרים את רגל ימין למעלה ולנשום כאן 3 נשימות, 1, 2 ו3, רגל ימין יורדת. שאיפה עמוקה פנימה, רגל שמאל עולה. אם אתם מרגישים שזה יותר מדי, המעבר הזה אפשר גם לעשות הפסקה ולקחת רגע את הברכיים על המזרון ולחזור. 3 נשימות עם רגל שמאל, 1, 2, זה לא משנה כמה גבוה הרגל שלכם עולה. תעשו מה שאתם יכולים כאן, תמשיכו ללחוץ עם הזרועות, ועם הנשיפה הבאה נניח את הרגל חזרה אל המזרון, ואת הברכיים חזרה כלפי מטה. קחו רגע לשלוח את האגן אחורה לצ'יילד פוז, ולקחת רגע אחד לנוח, ולשלוח את הידיים לצידי הגוף. נניח את המצח אל המזרון, נרפא את הכתפיים, ניקח נשימה עמוקה אל הבטן, ונשיפה ארוכה החוצה דרך הפה. ולאט לאט נתחיל להתרומם בחזרה מכאן לישיבה. ניישר את הגב, נניח את הידיים בחזרה אל המזרון. ננעץ את כפות הרגליים ונרים את הברכיים בחזרה למעלה, ניקח כמה צעדים קדימה, חזרה אל תחילת המזרון. שאיפה, נתרומם חצי דרך. נשיפה, נשחרר. עם הנשיפה הבאה נשתרש עם כפות הרגליים ונתרומם חוליה אחר חוליה לעמידה, כתפיים אחורה, שאיפה, פנימה ידיים עולות מעבר לראש. נשיפה, ידיים למרכז הלב. רגע לעצור כאן, ושוב להרגיש את הנשימה והאנרגיה חוזרת חזרה למרכז הלב. אוקיי. אז אנחנו נעבוד לרגע קצת על החיבור של שרירי הליבה שלנו ונרגיש את היציבות במרכז הגוף דרך תנוחת הכיסא. כשתהיו מוכנים, ידיים עולות למעלה, שימו לב שהרגליים יחד, נתחיל לכופף את הברכיים, לשלוח את האגן אחורה וללחוץ את העקבים אל המזרון. שימו לב שאתם לא מקשיטים את הגב כאן, רוצים לשמור את הגב התחתון ניטרלי ויותר לפתוח מתוך החזה, להחזיק פה וללחוץ את הרגליים אל המזרון. עוד נשימה פנימה, ונשיפה הבאה נביא את כפות הידיים יחד וניקח טוויסט אל צד שמאל. אז פשוט נסובב את הגוף שמאלה, אתם יכולים להישאר כאן או אולי לקחת את המרפק הימני ממש מעבר לירך שמאל ולסובב את המבט לכיוון כתף שמאל ולהחזיק. עוד 3, 2, ועם הנשימה הבאה לשחרר את שמאל ולזוז ישר לימין. אפשר להישאר במרכז או להביא את המרפק מעבר לברך. ידיים לוחצות אחת אל השנייה, מבט לכיוון מרפק ימין הפעם, שאיפה עמוקה. 3, 2 ו1. קחו את המבט חזרה אל המזרון, נשחרר מכאן, ובשאיפה הבאה ניישר את הברכיים, נרים את הזרועות כלפי מעלה ונתארך. אקסלים, הנשיפה, ידיים חוזרות חזרה פעם לצידי הגוף. תנוחה שנקראת סמאסטיטי. בסמאסטיטי אנחנו רוצים להרגיש את האיזון בין כפות הרגליים. נשים לב שאין כתף אחת יותר גבוהה או נמוכה מהכתף השנייה. נמצא רגע אחד של יציבות כאן. נרים את הידיים מעבר לראש.
נחזיר את כפות הידיים חזרה אל הלב, נכופף את הברכיים ונחזור לאוטנאסנה. אוקיי. קחו 2 צעדים חזרה אחורה לדאון פייסינג דוג. עם הנשיפה הבאה נניח את הברכיים אל המזרון. ונתחיל לתרגל כאן כניסה לעמידת ראש. אז שוב, קחו את התרגול הזה בתור, גם הכניסה לעמידת ראש היא תרגול מאוד מאוד אפקטיבי שמביא הרבה תועלת יחד איתו. וכמובן גם אולי להביא קצת את הגישה של לצאת קצת מאזור הנוחות שלכם ולנסות משהו חדש. לזכור שכשאנחנו מנסים משהו חדש אנחנו לא אמורים להיות מקצוענים, אלא אנחנו רק יכולים ללמוד וכל פעם להשתפר עוד קצת. אז בואו ננסה להביא את הגישה הזאת אל התרגול שלנו הפעם. אז אנחנו נתחיל בלהניח את הידיים אל המזרון ולשלוח את האגן אחורה. ננסה להביא את הקודקוד של הראש כלפי מטה ולשמור את הידיים לכיוון הברכיים. אז כשאני מניחה את הראש למטה אני רוצה לשים לב שהידיים שלי לא נמצאות כאן אלא נמצאות במרחק שאני יכולה לראות אותם, והמרפקים כפופים ל90 מעלות. אתם יכולים לנוע קצת קדימה ואחורה ולהרגיש את החיבור של הראש אל המזרון. ואז כשמצאתם את הנקודה בערך שטוחה של הקודקוד, אתם יכולים פשוט להישאר כאן ולנשום פנימה, וזה השלב הראשון. השלב השני יהיה אולי להרים וליישר את הברכיים. ולראות איך אתם מרגישים. אם אתם מרגישים כבר הרבה עומס על הראש או הצוואר, אז אולי רק להישאר כאן נשימה או 2 ולחזור. בשלב הבא אנחנו מנסים להתקדם קדימה ולהניח ברך אחת על אחת הזרועות, ואולי לנסות גם את הברך השנייה. ואם אתם מרגישים שאתם מוכנים ואתם מרגישים שהמשקל של האגן מתחיל להתרומם יותר גבוה לכיוון הראש, אולי גם הרגל השנייה יכולה להתרומם. ננסה להביא את העקבים פנימה ולהחזיק, וזה מה שנקרא baby headstand, עמידת ראש קטנה. אוקיי? ואם הגעתם עד כאן תדעו שזה ממש ממש מרשים, וגם אם לא הרמתם את הרגליים ורק ניסיתם זה ממש מרשים. מי שמרגיש מוכן מכאן כמובן יכול להתרומם לעמידת ראש. אם אתם מרגישים לא מוכנים אני תמיד ממליצה שאפשר להשתמש בקיר אם אתם מרגישים שאתם צריכים קצת תמיכה. אנחנו נתרגל עכשיו עוד סוג של עמידת ראש, ככה שכל אחד יכול לדעת מה באמת עובד בשבילו. אז הסגנון השני של עמידת ראש הוא בעצם על האמות. עובד יותר בשביל מי שהמפרקים שלו קצת יותר רגישים והראש שלו קצת יותר רגיש. התנוחה הזאת נותנת הרבה יותר יציבות לעמידת הראש שלכם. אז אני רוצה לכופף את המרפקים ממש כמו שעשינו בתנוחת הדולפין, רק שההבדל היחיד זה שאני בעצם משלבת את האצבעות אחת אל השנייה. ברכיים מתרוממות למעלה בתור השלב הראשון. אתם יכולים להרגיש כאן כבר את העבודה על הכתפיים, לנסות לתת לחזה לשקוע כלפי מטה ולהרפות את הראש של הצוואר. זו יכולה להיות תנוחה כבר מאתגרת איך שהיא, אז אופציה פשוט להישאר כאן ולתרגל להתקרב כמה צעדים קדימה לכיוון המרפקים וכמה צעדים אחורה. אוקיי? אחרי שלקחתם כמה צעדים פנימה והגעתם הכי קרוב שאתם יכולים, השלב הבא היא בעצם באמת להרפות את הראש. הראש לא אפילו חייב לרדת בינתיים אל המזרון. התחילו רק בלהרים רגל אחת למעלה ולנשום, לקחת 3 נשימות ולהחליף. ולנוח. אוקיי, אז עד כאן ההכנה או הכנות לעמידת ראש. יכולים להמשיך לתרגל את זה. אם אתם מרגישים שאתם מוכנים לקחת את זה לשלב הבא, יכולים אופציה אחת אולי להתקרב אל הקיר ולהשתמש בקיר, או אם אתם מרגישים בטוחים מספיק אז בלי הקיר. דבר ראשון אנחנו רוצים למקם את הראש ביציבות על המזרון, לשמור את המרפקים צמודים פנימה ולהתרומם. יכולים רק לחזור על ההכנה אם אתם מרגישים שזה עדיין לא זמן, או להתקדם קצת יותר קדימה, להרים רגל אחת למעלה ולנסות לדמיין שאתם בעצם רוצים להביא את הרגל השנייה עוד קצת פנימה, ומכאן לאט כשתרגישו מוכנים אולי הרגל השנייה מתרוממת.
תשתדלו לא ליישר את הרגליים מהר מדי, לשמור את הרגל שהרמתם שנייה עדיין מכופפת, ורק כשתרגישו מוכנים לאט ליישר את הרגל השנייה כשהגוף מרגיש ממש יציב. רגליים יחד, נשימות עמוקות אל הבטן. ולאט לאט כשתהיו מוכנים לחזור, אנחנו רוצים לכופף ברך אחת ולהניח רגל אחת ורגל שנייה חזרה אל המזרון, נניח את הברכיים ולאט מפה נשלח את האגן אל העקבים, נמתח את הזרועות קדימה וניקח רגע אחד להירגע, להוציא את האוויר דרך הפה ולהרגיש את האפקט של התרגיל הזה מתפשט בגוף. עם הנשימה הבאה מפה נמשוך את הידיים לכיוון העקבים ונחזור לאט לישיבה, ליישר את הגב. נשב עם הגב ישר ונרגיש את הדם זורם חזרה אל הלב. רגע אחד להירגע פה. להרפות את הכתפיים ולהביא את הסנטר אל החזה. עם השאיפה נפרוס את הזרועות לצדדים ונביא את יד ימין מעבר לחזה, נכופף את המרפק השמאלי ונמשוך את היד הימנית פנימה. עם הנשיפה נשחרר צד שני, ידיים נפתחות, קחו את יד שמאל מעבר לחזה, נכופף את המרפק הימני ונמשוך את היד השמאלית אל הלב. נשחרר לאט מכאן את הזרועות, קחו את הידיים לרגע מאחורי הגב, נכווץ את השכמות, נפתח את החזה ונביט חזרה בעדינות כלפי מעלה ונשחרר. קחו את הידיים חזרה אל הירכיים, סנטר לכיוון החזה. עם השאיפה פנימה נטה את הראש לימין ונחזיק לרגע אחד כאן. נרגיש את הצד השמאלי של הצוואר מתארך, ועם הנשיפה נביא את הסנטר אל החזה ונטה את הראש לצד שמאל. ובנשיפה הבאה נחזור לאט חזרה למרכז. קחו את כפות הידיים שוב יחד. אז שתהיה לכולנו שנה חדשה שתביא את האנרגיה חדשה ומרעננת, שתיתן לנו אומץ לנסות דברים חדשים, להסתכל על דברים מזווית אחרת, להרשות לעצמנו לחייך יותר, להעיז יותר ולתרגל יותר יוגה. תודה לכם שוב שהייתם איתי כאן ביוגה שרנם, בשיעור מיוחד לראש השנה. נתראה בשיעור הבא. נמסטה.